משם נלחשת אל האפלה השאלה שמתחילה עלילה של מזימות, רמאות ועמימות מוסרית. ובמחזה שבו לכולם יש מה להסתיר, התשובה רחוקה מלהיות פשוטה. המלט, שנכתב על ידי ויליאם שייקספיר בין השנים 1599 ו-1601, מתאר דמות ראשית שרדופה בידי העבר, אך משותקת מן העתיד. חודשים ספורים לאחר מותו הפתאומי של אביו, המלט חוזר מלימודיו, זר בביתו, וחסר ביטחון לגבי מה שעורב בצללים. חששותיו מקבלים תפנית כאשר הוא נתקל ברוח רפאים הנושאת את פניו של אביו. רוח הרפאים טוענת שהיא קורבן של רצח נתעב ביותר. הוא משכנעת את המלט שדודו קלאודיוס גזל את כס המלוכה וגנב את ליבה של המלכה גרטרוד. אבלו של הנסיך הופך לזעם, והוא מתחיל לתכנן את נקמתו במלך החדש ובחצר הקושרים השותפים למזימה שלו. המחזה הוא טרגדיה מוזרה, החסרה בה האכזריות הפתאומית או הרומנטיקה הסוחפת, המאפיינות את יצירותיו האחרות של שייקספיר בז'אנר. במקום זאת, הוא צולל לעומק חוסר ההחלטיות של גיבורו ולהשלכות הטרגיות שלו. החיזיון של רוח הרפאים מעמיד את המלט מול דילמות רבות. מה עליו לעשות, במי הוא יכול לבטוח, ואיזה תפקיד הוא עשוי למלא בהשגת הצדק. שאלות אלה מסתעפות ברשת סבוכה של דמויות, שמאלצת את המלט לנהל משא ומתן עם חברים, משפחה, מושא אהבתו ויועצי חצר, שלרבים מהם מניעים נסתרים. הנסיך מתמהמה ומתלבט ללא הרף כיצד להתייחס לאחרים, וכיצד עליו להוציא לפועל את הנקמה שלו. דבר זה יכול לגרום להמלט להיות מרגיז מעט, אבל גם הופך אותו לאחת הדמויות האנושיות ביותר ששייקספיר יצר אי פעם. במקום לצלול לפעולה, המלט נבלע בתככים האיומים של החשיבה עצמה. במהלך המחזה, שאלותיו האינסופיות מהדהדות ללא הרף גם במחשבותינו. כדי להשיג זאת, שייקספיר משתמש בשפתו האינטרוספקטיבית ביותר, מהרהוריו הרושפים של המלך הרוצח על גן עדן וגיהנום, ועד להרהוריו הטרופים של הנסיך על המוות. שייקספיר משתמש במונולוגים מלנכוליים עוצרי נשימה. ייתכן שהדבר מודגם בצורה הטובה ביותר בהצהרה החרדתית המפורסמת ביותר של המלט. להיות או לא להיות? זו השאלה. האם אצילי יותר לסבול את חיצי הגורל המזוויעים, או להילחם נגד ים הקשיים, ובהתנגדות לשים קץ להם? מונולוג זה מגלם את הדילמה הקיומית של המלט. הוא קרוע בין מחשבה לפעולה, חסר יכולת לבחור בין החיים למוות. אבל שאלותיו האינסופיות מעוררות חרדה נוספת. האם טירופו של המלט הוא חלק מהצגה שמטרתה לבלבל את אויביו? או שאנו צופים בדמות על סף טירוף? שאלות אלו מכבידות על כל האינטראקציות של המלט עם הדמויות, כיוון שהוא מבלה חלק ניכר מהמחזה כשהוא פונה פנימה לתוך עצמו. לעתים קרובות הוא אינו מצליח לראות את ההרס שהוא זורע. הוא אכזרי במיוחד כלפי אופליה, מושא אהבתו שנידונה לכישלון, שנדחפת לטירוף עקב התנהגותו המעורערת של הנסיך. גורלה הוא דוגמה אחת לאופן שבו ניתן היה למנוע בקלות את הטרגדיה, ומשקפת את השפעת העדבות של משחקי המוחות הרעילים של המלט. לאורך המחזה מעלימים עין מסימני הזהרה דומים לטרגדיה פעם אחר פעם. לעתים ההתעלמות מתרחשת עקב עיוורון מכוון, כמו למשל כאשר אביה של אופליה מבטל את מעשיו המדאיגים של המלט כמחלת האהבה. ברגעים אחרים הטרגדיה נובעת מכפילות מכוונת, כמו במקרה של טעות בזיהוי שמובילה לשפיכת דמים נוספת. רגעים אלה מותירים אותנו עם הידיעה המטרידה שטרגדיה נובעת מטעות אנוש. גם אם הטעות היא להימנע מפעולה. מכל הסיבות הללו, הדבר היחיד שלעולם איננו מפקפקים בו היא אנושיותו של המלט. אך עלינו להתמודד ללא הרף עם השאלה, מיהו המלט האמיתי? האם הוא בן אצילי הנוקם את נקמת אביו, או נסיך מטורף שיוצר כאוס בחצר המלכות? האם עליו לפעול או להתבונן, לפקפק או לבטוח, מיהו? למה הוא כאן? ומי ממתין שם בחוץ, עורב באפלה? מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.